שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. ערב טוב לכולם. לפני שבוע אנחנו התחלנו את הסדרה החדשה שלנו מנבואתו של מיכה בפרק הראשון. בעזרת השם הערב אנחנו נמשיך באותו מקום, בנבואתו של מיכה בפרק הראשון, ולמדנו משהו, שהקדוש ברוך הוא לא היה מרוצה עם עם, עם ישראל. מדוע? מפני שהעם לא הלך לפי האמת, אלא לפי השקר. גם אנחנו יודעים שהייתה בעיה עם עם ישראל בזמן הזה, וצריך להבין שכל הנביאים אמרו אותו דבר. ומה הייתה הבעיה שלנו? בעיה גדולה, עבודה זרה. גם אפשר להבין את זה במילה אחרת. מהי המילה? התבוללות. במקום ללכת לפי קריאתו של השם, במקום לעשות את התוכנית שלו, לקיים מצוות, להיות עם נאמן, עם סגולה, במקום כל הדברים טובים, לצערנו הרב, אנחנו בחרנו ביירה. זאת אומרת, הה, התוכנית שלנו, מה בא לנו לעשות. וכל זה מפני שאנחנו שמענו את השקר במקום האמת. אם אנחנו רוצים שינוי בחיינו, לחזור למעמד הקודם, צורך מה? תשובה אמיתית. זה בדיוק מה שהנביא רוצה ללמד אותנו וכמובן העם במשק הזמן הזה. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותפתחו למקום שלנו הערב, נבואתו של מיקה ופרק הראשון. סיימנו לפני שבוע בפסוק ט', ואותו מקום אני רוצה להתחיל, הערב, כתוב כאן פסוק ט'. כי אנושה מכותיך. זאת אומרת, עם ישראל במצב אנוש. מדוע? החטא. צריך להבין משהו. תמיד בדבר השם רואים את זה בתורת משה, גם בכתובים וגם בנביאים. יש קשר מאוד הדוק בין החטא למוות. בגלל החטא משמע עבודה זרה, התבוללות. עם ישראל במצב אנוש, והעונש בדרך זה מה שהנביא רוצה ללמד לגלות לעמו, עם ישראל. לכן כתוב כאן בפסוק ט' כי אנושה מכותיך, כי באה עד יהודה. וכאן למדנו שמה שהיה בשומרון. בממלכה הצפונית. מה היה שם? כמובן, החטא. אפשר להגיד את זה יותר מדויק? עבודה זרה. ועכשיו, מה שהיה שם, וגם כמובן עבודה זרה גמרה לשבטים הללו הרבה סבל, הרבה נזק, עד כדי כך שהממלכה הזאת עוד לא קיימת, בגלל העונש מהשמיים. ועכשיו, ארץ יהודה, הממלכה הדרומית, באותה דרך. העונש מהשמיים מתקרב. זה מה שמיכה שהוא רוצה להגיד לעמו כאן בפסוק שלנו. לכן כתוב, כי ואה עד יהודה. נגע עד שער עמי, ושער עמי כמובן. אנחנו מדברים על עיר הקודש, ירושלים, כתוב בסוף הפסוק, עד ירושלים. וצריך להבין משהו, אלוהי ישראל, הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, אין פרוטקציה. השם שהוא אמר לכל האנושות, מה לעשות? השם אפשר להבין שיש בורא עולם על ידי העולם. מה שהשם ברא, ויש סדר לכל העולם. לכן מי שהוא יהודי וגם גוי, כולנו צריכים להבין, יש הקדוש ברוך הוא. בגלל שהוא רבנו של עולם, אנחנו חייבים לשרת אותו. זה משהו טוב על ידי שירות. מה בעצם התוצאה מכך? שמחה וששון, משהו טוב, השם שהוא אוהב אותנו, וכל דבר, ומאוד חשוב שאנחנו נבין את זה, כל דבר שהשם ציווה אותנו לעשות, זה לא בשבילו, הוא לא צריך שום דבר, זה בשבילנו, לאנושות, זה מה שאנחנו צריכים להבין. לכן כאן עם אלוהים המנהיג בעולם הזה, ישראל. מאוד מאוד רחוק מרצונו של השם, מתוכניתו של השם. בגלל זה אין ברכות בדרך, אדרבא. מה בדרך? משפט צדק. העונש מהשמיים. זה מה שהוא רוצה להגיד. וכאן שהוא אומר, מה שקרה לשמרון, עוד מעט, אותו דבר. איפה? עד שער עמי. עד... עיר הקודש, ירושלים, פסוק י. בגלל העונש הזה יהיה ממש חמור. כתוב כאן בפסוק הבא, פסוק י, בגת אל תגידו. גת כמובן, המקום של מי? הפלשתים, האויב. לא טוב שיש לנו שם רע לפני הגויים. אנחנו צריכים להיות עם סגולה, עם נאמן, עם שהשם שהוא רוצה איתנו, אבל במקום זה יש המצב בימי, בימים הללו. כתוב כאן בפסוק י' בגת אל תגידו, בחור אל תבחור, כאן בכי זה עניין של מישהו עצוב. והשם רוצה להגיד משהו על ידי מיכה. הוא רוצה להגיד, זה לא זמן רק כדי להיות עצוב, אבל זמן לחזור בתשובה. רק עניין של בכי. ואני מסתער, אבל אם באופן פנימי אין שינוי, בעצם, באופן חיצוני, כל זה שקל. לכן הוא אומר כאן, זה לא מספיק. רק כדי לבכות, הוא אומר בהמשך, באותו מקום, בבית לאפרה, עפר, התפלשי. מה זה עפר? כולם יודעים. אם אנחנו מדברים על תשובה אמיתית, עניין של שק ועפר. ולהיות, לשבת, איפה? באדמה, לא בכיסא. לא לישון במיטה, אבל על האפר, על האדמה, להיות במצב נמוך ביותר כדי להראות שמישהו, שהוא הבין את המצב הרוחני שלו, שהוא לא גבוה. הוא אוי משהו. על ידי השליח שאול. הוא עומד, הוא אומר, סליחה, הוא אומר לנו, קריאתו של השם, קריאה למעלה. אבל כל פעם, ומאוד חשוב שאנחנו נבין את זה, כל פעם שמישהו בוחר בדרך שלו, לא לפי מצוות השם, לא לפי האמת, לא לפי הנביאים, כל פעם שאני עושה מה בא לי לעשות, מה שטוב בעיניים, כל פעם שאני עושה את זה, אני בוחר ברע. וזה כאילו שאני מזמין, לא במילים, אבל במעשים, שאני מזמין את העונש עליי. זה מה שהנביא, שהוא מלמד כאן. לכן, כאן, איפה שכתוב, בבית לעפרה, עפר התפלשי, הוא רוצה להגיד, זמן הגיע לתשובה אמיתית. פסוק יא. כתוב כאן, עברי לכם יושבת שפיר. קודם כל, לפי הפרשנים, עברי, אנחנו מדברים לגבי לעבור למקום אחר. כל זה רמז לפי חז"ל לגלות בבל. לכן, כתוב פה בפסוק י"א, עברי לכם יושבת שפיר. שפיר, לפי הפרשנים, מקום של יופי, מקום יפה. הרבה דברים טובים, מקום עשיר ויפה. אבל בגלל החטא יש שינוי. במקום ללכת ביופי, מה כתוב כאן? כתוב לגבי המקום הזה אריה וושה. זאת אומרת, במקום להיות במצב יפה, עכשיו בושה. וכל פעם שוב שאנחנו בחרנו ברצון שלנו, התוכנית שבאה לנו לעשות, כל פעם שאנחנו עושים את זה, אנחנו מזמנים את הבושה עלינו. אנחנו רוצים להיות עם סגולה, זאת אומרת עם ש שמגלה לאנשים אחרים כבודו של השם. זאת הקריאה שלנו, זאת הדרך הנכונה לפי תוכניתו של השם. על ידי רצונו של השם, במילים אחרות, על ידי תורת משה, אפשר ללכת עם אמונה, אמונה שמבוססת במשיחת עדכנו. אפשר לקחת על ידי רוח הקודש את דבר השם, מצוות השם, ולעשות את... רצונו של השם על ידי המשמעת הזאת, על ידי מישהו שמציית לרצונו של השם, מה יהיה כבודו של השם. וכל זה עדות לגויים שהם רואים את כבודו של השם על ידי קיום מצוות, על ידי מישהו שעושה רצונו של השם, הוא הכבוד. ועל ידי הכבוד הזה הם רוצים לעבוד את השם אלוהי ישראל גם. לכן עדות חזקה, זה מה שהשם מצפה מעם שלו, עם נאמן שלו. אבל לצערנו הרב, בזמן הזה העם מאוד מאוד רחוק מתוכנית הזאת. לכן הוא אומר כאן, עברי לכם יושבת שפיר, אריה וושה. לא יצא יושב צענן ועכשיו הוא רוצה להגיד כאן אנשים לא יעזרו ליהודים במקום עזרה מה שהגויים שהם יעשו כתוב כך בהמשך כתוב מספד בית האצל עכשיו זה כאילו שהם בוכים לעזרה אבל כתוב ש, שאלה הגויים שהם יוכלו, כתוב כאן ב, בלשון יחיד, ייקח מכם עמדתו. זאת אומרת, ה, המעמד, כל מה שהשם סיפק לעם ישראל כדי להיות עם סגולה, לעשות את דברים טובים, להיות עדים, נאמנים בעולם הזה, להביא ברכות בעולם הזה על עם ישראל קודם כל ולאחר מכן על כל משפחות האדמה. כל זה, השם שהוא ייקח לזמן, לצמן, לצמן, לזמן, לזמן לזמן מסוים. אבל אנחנו יודעים משהו. בזמן שהסוף הכל יחזור למעמד הקודם. לפי תוכניתו של השם, אין ספק, באחרית הימים, העם שאנחנו, אנחנו נחזור בתשובה, עם היהודי. ומה יגרום לעם ישראל בסוף לחזור בתשובה? דבר אחד. איפה שכתוב, את אחי ליעקב. זאת אומרת, זמנים קשים, רדיפות וכולי וכולי. כל זה יגרום לעם ישראל בסוף לחזור בתשובה. אבל עכשיו רואים רק רמז לכמה רחוק העם, העם היהודי, היה בזמן הזה. עכשיו תסתכלו לפסוק י"ב. יש אלה שהם רצו משהו טוב. ששיהיה שינוי במקום עונש, משפט צדק מהשמיים על העם בזמן הזה? הם, אין תקווה, הם רצו משהו שונה. אבל השם שהוא הגיב לכל המקשבות הללו, פסוק י"ב, כי חלה לטוב יושבת מרות. מקום בארץ יהודה והאנשים הללו, איפה שכתוב כי חלה לטוב, זאת אומרת שאנשים הללו הם קיוו למשהו טוב, שינוי, חסד, סליחה, כל זה. אבל מה הייתה התשובה מהשם? כל הפסוק. כי חלה לטוב יושבת מרות. אבל מה קורה? כי ירד רע מאת השם לשער ירושלים. אנחנו רואים כאן, הזמן לחזור בתשובה עבר. לומדים אותו דבר מנבואתו של ירמיהו. לומדים בנבואה שלו יום אחד, הקדוש ברוך הוא דיבר לירמיהו והוא אמר, מספיק. אסור להמשך בתפילה לעם הזה. נגמר זמן לתשובה. עכשיו העונש בדרך, ואי אפשר, אי אפשר לעצור את העונש. זה בדיוק מה שהוא רוצה להגיד כאן בפסוק שלנו. איפה שכתוב, כי חלה לטוב יושבת מרות, אבל בסופו של דבר לא יהיה טוב. אין תקווה. בזמן הזה, למה כי ירד רע מאת השם, איפה? לשער ירושלים, ושוב, כל זה רמז לגבי גלות בבל. פסוק י"ג. רתום, זאת אומרת, אפשר להבין את זה, להדק את המרכבה, להכין בשביל לברוח מהמקום הזה. אבל צריך להבין משהו. אם השם אומר, העונש יהיה עלינו, העונש יהיה עלינו, אין מקום שאפשר לברוח מהשם. השם שהוא רבנו של עולם. מה שהוא אומר, יש לו את הסמכות כדי להביא את זה בפועל. זה מה שהוא רוצה להגיד, וכאן נותנים את זה מלשון הזאת. כתוב בפסוק י"ג רתום המרכבה לרכש. רכש זה סוס שרץ מהר מאוד. לכן הוא אומר, אפשר לעשות את זה. לשים את הסוס מהר למרכבה כדי לברוח, אבל הוא אומר, יושבת לחיש ראשית חטא. לפי הפרשנים, מי שמרון. מהממלכה הזאת בצפון, עבודה זרה, פעם ראשונה שהיא נכנסה לארץ יהודה, במלכות, השם שם ב, ביהודה נכנס איפה? כמו שכתוב כאן, בלכיש. לכן השם שהוא יודע, הוא זכר את זה, שהם הביאו את... החטא הזה בתוך הממלכה הזאת, והוא אמר ראשית חטאת, הוא לבת ציון. החטא הזה שהתחיל בלכיש, כל זה הגיע לבת ציון. כי בך נמצאו פשעי ישראל. לכן בציון, כתוב כאן, ואני רוצה להגיד את זה נכון, כי בך נמצא, ah, נמצאו פשעי ישראל. לכן עכשיו החטא שהיה בישראל, הכוונה כאן הממלכה הצפונית. עכשיו כל זה איפה? בארץ יהודה, לציון, לעיר הקודש, ירושלים. מאוד מאוד עצוב, פסוק י"ד. לכן, תתני שלוחים על מורשת גת. וכאן זה כאילו להגיד את זה ב... כדי להגיד אפשר לעשות את זה אבל כל זה לא יעזור. מה שאני מדבר כתוב כאן לכן תתני שילוחים על מורשת גת זאת אומרת אפשר לתת מתנות כדי לקבל עזרה מפלשתים מהפלשתים אפשר לעשות את זה, אבל באמת הם חושבים זה יעזור? הפלשתים יותר חזקים מהשם? לכן הוא אמר את זה, אבל לא באמת לעשות את זה, זה כדי לשים בושה על העם. לכן תתני שלוחים מתנות על מורשת גת, בתי אכזיב לאכזב למלכי ישראל. אומרים שגם כן, מלכי ישראל, גם שהם שלחו מתנות לגויים כדי לעזור להם, אבל מה קרה? יודעים משהו. כל זה שקר. לומדים כאן משחק מילים, איפה שכתוב כאן בפסוק י"ד בסוף, בתי אכזי לאכזב, מלכי ישראל. כל זה... שקר. לומדים כאן המילה לא לפי האמת, אבל כל זה שהם עשו, בזבוז זמן, בזבוז כסף. כל זה לא נכון, אבל העם פשוט לא למד איך לחזור בתשובה. פסוק הבא, פסוק ט״ו. עד היורש כאן. השם שהוא מדבר כאן בגוף הראשון והוא אמר אני אביא יורש אבל כאן היורש אנחנו מדברים על צורר זאת אומרת אויב מי מישהו שהוא ייקח הכל מעם ישראל ולומדים משהו עם ישראל יש לנו תפקיד לברך לקבל מהשם ולתת לגויים. זאת הקריאה שלנו. אבל אם אנחנו לא נעשה את תוכניתו של השם, עדיין מה שהשם שהוא נותן לנו, כל זה ילך לגויים בסוף. זה הסדר שלו. לא כדי לברך אותם, אבל כדי שתהיה קללה עלינו. זה מה שהוא אומר כאן. עוד היורש, אבי לך, יושבת מרשה, עוד מקום בארץ יהודה, עד עדו עולם יבוא כבוד ישראל. וכאן, איפה שכתוב עד עד עולם, אנחנו יודעים, דוד המלך, שהוא הגיע למקום הזה כדי להסתתר משאול. לכן, כאן אפילו שהעם מגיע למקום הזה, מקום ש... שאנשים לא יודעים, מקום של... של שקט, גם שם השם והעונש שלו יגיע למקום הזה, כדי להעניש את העם ו... וגם לשים אותם, איפה? חוץ לארץ ישראל? למה? העם שלא מעוניין ברצונו של השם, בתוכנית השם, כמובן, העם הזה לא יהיה בארץ ישראל. ארץ ישראל שהיא קשורה לתוכניתו של השם. הפרט הזה מאוד מאוד חשוב. פסוק אחרון שלנו, פסוק ט"ז. עכשיו, עוד רמז לבושה. שהשם שהוא ישים על עם ישראל. אבל צריך להבין, כל זה זמני. כל זה לא כדי להשמיד את עם ישראל לגמרי, אבל לגרום לנו לחזור בתשובה. זה מה שהוא רוצה להגיד במקום הזה, פסוק ט"ז. כורכי וגוזי על בני תענוגייך. לכן אנחנו מדברים על הדור הבא, איפה שכתוב כאן בנים. ובנים, דור הבא, מה צריך להיכנס למקשבות שלנו? זמן של הגאולה. אבל בגלל החטא, בגלל ההתבוללות, בגלל עבודה זרה, הגאולה. שהיא לא תבוא לדור הבא. לכן כתוב כאן זמן שוב לבושה. לזמן לחזור בתשובה, להיות מוכנים לצאת לגלות. לכן כתוב כאן כורכי וגוזי. זאת אומרת להתגלח וגם עניין של תספורת כל זה עניין של בושה. השם בגלל החטא בגלל עבודה זרה, הוא ישים על עמו, העם שהוא אוהב, אבל גם שהוא שופט אמיתי, שופט לפי האמת, לכן בושה מגיע לעם בזמן הזה. כתוב כאן, כורחי וגועזי על בני תענוגייך. הרחיבי כורחתך כנשם. כמובן נשר, יש, יש לו ראש לבן. וקוראים לגבי הנשר הזה, בדיוק לפי התיאור כאן, איפה שכתוב, קורקתך כנשר, נשר. כי גלו ממך, וכאן, כתוב כאן, הבנים, הם ילכו לגלות, איפה שכתוב, כי גלו ממך. זאת אומרת, הבנים, הילדים, שאתם באמת אוהבים, במקום לראות דברים טובים, במקום לראות ברכות מהשמיים, במקום לבנות את המחות כמו שצריך, כדי לעשות את רצונו של השם, במקום זה, מה יהיה? אתם תראו את הדור הבא. הילדים, שהם ילכו לגלות. ושם בגלות, מה שם? סבל ממש. לכן כל פעם שאנחנו רוצים להיות כמו עמים, כמו הגלים, מה שאנחנו מזמינים עלינו, סבל, נזק, בושה, כזה. זמן הגיע לעם לחזור, לחזור בתשובה לפי האמת שהיא נמצאת. besefar hazeh shalom